שלום לכולם ולכולן, שמי איריס סדר אסלר, אני יועצת ארגונית, מומחית במנהיגות קשובה. אה, אני מלמדת מנהיגות קשובה גם באקדמיה וגם בארגונים, ועושה סדנאות בנושא. ואנחנו במסגרת השרשרת של קפיטליזם קשוב, ואני נורא שמחה לראיין פה היום את חגית רטנר, סמנכ"לית משאבי אנוש ב-ITL. ואני רוצה לשאול אותך את השאלה הראשונה, חגית. איך מצליחים לייצר well-being ומחוברות בארגון טכנולוגי כרגע בתקופת מלחמה? היי, תודה רבה שהזמנתם אותי. אנחנו באמת בתקופה מאוד מאוד מאתגרת. אנחנו כמנהלות משאבי אנוש מתמודדות בתקופה הזאת עם אתגרים מאוד מאוד מורכבים, שאולי קצת קוראים לנו מתקופת הקורונה, אבל יש דברים שהם לא דומים להם. יש פה אתגרים שהם קשורים לייעוד, למחוברות, ל-well-being של לא רק שלנו ושל הארגון, התווסף שחקן נוסף שנקרא המדינה. אנחנו כמנהלות משאבי אנוש דואגות ל-well-being של העובדים, ה-well-being של הארגון, והמטרה שלנו לחבר ביניהם, ואנחנו בתפר בשביל לחבר ביניהם. כרגע אנחנו מתמודדות עם אתגר של קריאה למילואים, עובדים מתמודדים. בואי תספרי קצת על ההתמודדויות שלך, כן, עם מה את מתמודדת, ואני בטוחה שמנהלות משאבי אנוש אחרות יזדהו איתך הזדהות עמוקה. כן, עובדים רבים נקראים לשירות מילואים בתקופה הזאת. וצריך לייצר המשכיות עסקית, המשכיות. אני יכולה לספר שיש לנו עובד שיצא לשירות מילואים, והעומס על הצוות נהיה יותר גדול. בתקופה כזאת, אתה בעצם מבין שאם יצרת תשתית של ערכים וערבות הדדית, זה נותן את אותותיו בתקופה הזאת. עובד מהמחלקה באמת נכנס לנעליו של עובד אחר, והצליח לייצר במאמץ רב את המשימות של אותו עובד שלא נמצא במילואים. היה חשוב לו לעדכן אותו מדי יום מה קורה, איך הפרויקטים שלו מתקדמים, וכך ליצור גם את המחוברות של אותו עובד שנמצא במילואים לעסק, לחברה. גם יש לנו מנגנון מדהים שנקרא recognition, תעודת הערכה לעובד שעוזר לעובד אחר. כל אחד יכול להעניק תעודת הערכה לכל עובד, בתמורה למשהו יוצא דופן שהוא עשה. אותו עובד שסיים מילואים, דבר ראשון שהוא הגיע לשולחני להשתמש במנגנון הזה, הוא ביקש לתת לאותו עובד תעודת הערכה, אנחנו מצמידים לזה שי כספי, זה קוראים לזה תעודת הערכה בארבע עיניים. הם נפגשו, והיה חשוב לו לשקף כמה היה חשוב לו מה שהוא עשה למענו, לשמר על הלקוחות שלו מרוצים, על הפרויקטים שלו, וכך באמת לייצר המשכיות עסקית ומחוברות בין העובדים וערבות הדדית. מנגנון שאני ממליצה מאוד להשתמש בו בכל ארגון. ככה אנשים רואים אחד את השני, רואים את הטוב, משקפים את זה, ומעודדים התנהגות מחברת. נושא נוסף, אנחנו מדינה קצת בחרדה, בוא נודה, אנחנו בחרדות אינסופיות בתקופה הזאת, יש המון אי ודאות, התמודדנו עם מצבים מאוד לא ברורים של עובדים, עובדת למשל, שבעלה נקרא לשירות מילואים בשביעי לאוקטובר, בחורה מדהימה עם ילדים קטנים, שגרה באחת הערים הכי מטווחת במדינה, היא פשוט לא יצאה מהבית חודשיים. אתה מרגיש שוב, אתה נהיה כמו המשפחה שלה. בשלב הזה אתה חייב להיכנס ולתמוך בה. הורים גרים רחוק, אין לה עזרה עם הילדים, הבעל את לא במילואים. חייבת, את עשית את זה. אז אני רוצה לשמוע מה את עשית. ובשביל זה אני פה. נכון, אז כדי לחבר את העובדת הזאת וליצור באמת את התמיכה שלנו בה, עובדים פשוט הגיעו אליה הביתה לכוס קפה של בוקר. היה מין תורנות כזאת של עובדים שמגיעים בבוקר לעבוד איתה ביחד מהבית ולתת לה את התמיכה ואת השירות ואת את הסינרגיה, כאילו היא עדיין בחברה, כאילו כמו עובד המילואים ההוא שהיה במילואים אבל הרגישו עדיין נמצא פה פיזית. אז באמת העניין הזה של להגיע לבית של אותה עובדת שנמצאת במצוקה זה היה משהו מאוד מאוד חשוב, וזה גם נותן ערך. העובדים מסתכלים עלינו, מה עושים עם עובדים אחרים שנמצאים כרגע במצוקה, ואיך אנחנו מתנהלים במצבים האלה, ממנפים אותם. הביטחון הפסיכולוגי של כל עובד כאן הוא מאוד קריטי וחשוב. כל אחד יכול להביע את עצמו
ולקבל את המענה גם במצבים שלא כל כך נעים לשמוע, כמו בתקופה הזאת. מה זה הלמה שלך? תגידי לי במשפט אחד. מה זה הלמה? כן, למה מניע אותך? למה זה מניע אותי? למה וואו, את קמה בבוקר? וואו, מה מניע תקשיבי, אותך? העונג הכי גדול שלי, את יודעת, אני גם סיפרתי לך שאני יוצרת, אני אומנית. אני יוצרת פסיפס של אנשים שמשאב אנושי מקצועי, שכל אחד ימצא את החלק שהוא חזק בו, שיהיה במקום שנכון לו. ואם אני ככה יוצאת מעצמי והולכת כמה צעדים אחורה, מתבוננת על התמונת פסיפס הזאת, אני רואה תמונה שלמה, שמחה, יפה, שבה אנשים מרוצים ממה שהם עושים ואיפה שהם ממוקמים. וזה האושר שלי בתפקיד. עשית לי צמרמורת. אז